שלום לכולם, שבת שלום לחיילינו הקדושים. יש מאבק. יש מאבק גדול. יש מאבק של אלפי שנים. ויתר יעקב לבדו ויאבק איש עמו. עד עלות השחר. למדנו, שנינו, שילשנו. עלות השחר כבר היה מזמן. עלות השחר היה כבר לפני מאות שנים. מאות שנים. ועכשיו הגיע הזמן, כבר מזמן אנחנו כבר עושים את זה, מכניעים את המלכות הרביעית, מכניעים את המלכות הרביעית. כתוב בתורה כבר בפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו, שזה בבל, ובוהו פרס ומדי וחושך, שזה יוון, על פני תהום, זה המלכות הרביעית. מלכות הרביעית זה תהום של אלפי שנים, וזה נגמר כמעט, זה הסוף שלהם. אבל זה לא ביום אחד, זה כמעט זה כתוב בתורה, מלכות הרביעית. על פי נבואת דניאל יש גם כן ארבע חיות, מלכות הרביעית צומחת עליה עוד קרן. מה אומר מלבין? מי זה הקרן הזה? זה האסלאם. זה האסלאם. צריך להכניע את המלכות הרביעית ואת האסלאם. אנחנו מכניעים אותם, היו כבר כמה וכמה מלחמות, מכניעים אותם לאט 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 לאט. הקדוש ברוך הוא גם מכניע אותם מסביב עם האביב הערבי, וכבר המדינות פה מסביב מתפוררות. רק שלא מספיק, לא מספיקים, מספיק נותנים לכם לעשות העבודה, חיילינו הקדושים. חודש כסלו, חודש הגבורה, אתם רוצים לעשות את הדבר הזה, ולא נותנים לכם. פתאום, חודש הגבורה, התבצרנו מה? שינוי בהוראות פתיחת האש בצהל. אם רואים מישהו גונב אמל"ח כדי לרצוח יהודים, מותר לראות פה, איזה גבורה אדירה. הקדוש ברוך הוא הוריד לעם ישראל, למנהיגים שלנו ולצבא שלנו, גבורה כזאת שמה? מותר להראות, לראות במישהו שרוצה לראות אותו, להרוג אותך. שזה גבורה. הם גומרים נשק, גומרים נשק, ועכשיו אנחנו מותרנו לראות בהם. איזה, עזרו כוחות, מדינת ישראל עזרה כוחות, כדי, וואו, להגיד מותר להרוג, רוצחים. בן גוריון אמר, על כל אבן מחזירים כדור. שתזכו חיילינו הגיבורים הקדושים לבצע דבר השם, למחוק את מלכות הרביעית ואת הקרן שם שלה מעל פני האדמה. אמן כן יהי רצון. שבת שלום וחודש כסלו של גבורה וחנוכה שמח. זה עוד שבוע משהו, חנוכה שמח גם.